סימן תוף ריש עין א', סעיף א'. כתוב בשולחון אורוך, צורך להיזוהר מאויד באדלוקס נר חנוכה. מה זה צורך להיזוהר מאויד באדלוקס נר חנוכה? המשנה ברורה מביא מהגמורה שארוגיל בנר אבלי בונים תלמידי חכומים. מבואר שם ברש"י שהכוונה לנר שבס ונר חנוכה. מובא כאן בהערה בשם הטור לאיל בסימן תוף ריש סמך ג' שאומר שמה שהרוגיל בנר הכוונה שהוא רגיל בנר לעשות את הנר יפה. את הנר שבס ואת הנר חנוכה הוא רגיל לעשות אותם יפה, להדר במצווה. מובא כאן בשם הבח שהכוונה שהוא לוקח כלי יפה והוא לוקח שמן זית זך. הרוגיל בנר, מי שמעדר במצווה והוא עושה את המצווה בעידור, ביופי שלה, בנר יפה ובשמן זית זך, אז אבלי בונים תלמידי חכומים. עוד מובא כאן בשולחון אורוך שאפילו עוני שאין לו כסף לקנות נרות בשביל הדלוקס נר חנוכה, בכל זאת הדין הוא שהוא צריך למכור את כסוסוי, הוא צריך לשאול על הפתחים כדי שיהיה לו נרות להדליק בהם נרות חנוכה. אף על פי שבכל התוירו כולו קיימלון שאדם לא מצווה לבזבז על מצווה יותר מחוימש מנחוסוב, אבל כאן מחמת הפרסום מניסה זה עניין חמור, זה עניין גדול מאוד, אז לכן הוא צריך גם לשאול על הפתחים, למכור את כסותו אף על פי שאין לו, ואף על פי שזה יותר מחוימש בנחוסוב. בכל זאת הוא חייב לשאול על הפתחים, למכור את כסותו, כדי שיהיה לו להדליק נר חנוכה. כתוב כאן בביאור הלוכה שאותו דבר, בייס דין, שבעיר מצווים לדאוג ולתת לו שיהיה לו להדלקת נר חנוכה, כמו שלגבי דלת קויסויס, שזה גם פרסום מניסה. הדין הוא שמחויבים לדאוג שלעניים שבעיר יהיה כסף לקנות דלת קויסויס, אותו דבר, גם לגבי נר חנוכה צריך לדאוג שיהיה להם לקנות נר חנוכה, שיהיה להם כסף כדי לתלות נר חנוכה, אבל ודאי שצריך רק לדאוג שיהיה להם את עיקר הדין. עיקר הדין היינו נר אחד, וגם אני וגם האדם עצמו, אם הוא שואל ומחזר על הפסוכים, הוא לא צריך יותר מאשר נר אחד, כתוב במשנה ברורה, כי זה עיקר המצווה ולא יותר מזה. על כל פה נמצא אבל הדבר המיוחד שהתחדש כאן בנר חנוכה, שאדם צריך לשאול על הפתחים, למכור את כסותו, כדי לקיים מצווס אדלוקס נר חנוכה. יש בביאור הלוך אליל בסימן תוף ריש נון ווב, הוא מביא מהגמור בקידושין, שהגמור מסתפק את אדם שיש לו רק 5 סלעים בלבד. ועומדים לפניו 2 מצוות, לפדות את בנו או לעלות לרגל. במה יבחר? האם בפדיון בנו או בעלייה לרגל? שואל הביאור הלוך, האדם שאין לו אלא 5 סלעים, אז הוא אני? אז 5 סלעים הם יותר מחוימש מנחוסוב, אז הוא פטור מכל, הוא מטור גם מעלייה לרגל וגם מפדיעת בנו. אז יש שם בביאור הלוך, הביאור הלוך שם מעלה סברה מעניינת, הוא אומר שהדין הזה שאדם לא מצווה לבזבז יותר מחוימש מנחוסוב עבור קיום מצווה, זה רק אדם כזה שהמצב הכספי שלו, שאם הוא יבזבז יותר מחוימש מנחוסוב הוא יהיה עני. אדם לא חייב להיות עני עבור קיום מצווה. אבל אדם במצב כזה שהוא בלאו הכי עני, בלאו הכי אין לו כסף. נו, אז מה נפקים? הנה כבר, אם יש לו 5 סלעים או אין לו 5 סלעים. המצב, אין הרבה הבדל אם הוא עם 5 סלעים או בלי 5 סלעים. אז כאן הדין הוא שהוא צריך כן לבזבז יותר מחוימש מנחוסוב כדי לקיים מצווה, אבל זה לא קשור לענייננו. זה סעיף א', אני אקרא אותו בפנים. צורך להיזוהר מאויד בדלוקס נר או חנוכה, ואפילו אני המתפרנס מן הצדקה. שואל או מוכר כסותו ולוקח שמן להדליק. לוקח שמן להדליק כדי שיהיה לו לקיים את המצווה. כדי שיהיה לו לקיים את המצווה הוא צריך לחזר על הפתחים כדי שיהיה לו להדליק. וכמו שאמרתי קודם, מה שמובא כאן בשם השולחון אורך בשם הטור לאל סימן ריש סמך ג' שיש עניין להדר בקיום המצווה. רוגיל בנר אבלי בונים תלמידי חכמים, להדר בכלי, בשמן עצמו. ואנחנו עוברים עכשיו לסעיף ב'. סעיף ב' עוסק יותר בעניין של קיום המצווה עצמו, והדין הוא שיש את עיקר הדין, עיקר הדלוקס נר חנוכה, יש מהדרין ויש מהדרין מן המהדרין. לפי שיטת השולחון אורוך,
עיקר הדין זה להדליק נר אחד, זה עיקר הדין. המהדרין מדליקים נר לכל אחד ואחד מאנשי הבית. המהדרין מן המהדרין, בעל הבית מויסיף ואוילך בכל יום ויום. מויסיף ואוילך ביום הראשון, אחד ביום השני, שתיים ביום השלישי, שלוש. מה זה המויסיף ואוילך? נאמרו בגמורה שני ביורים. ביור אחד, מויסיף ואוילך כנגד היום עם היועצים, כלומר, כנגד הימים שעברו כדי להמחיש את הנס, שביום הראשון והיום השני והיום השלישי, ככל שהימים יותר חולפים, אז הנס יותר גדול, שהשמן הספיק לכמות יותר גדולה של ימים. פשט שני בגמורה, שלכן מוסיפים משום מעלין בקוידש. שני ביורים בגמורה, על קופונים שיטת השולחון אורוך, שעיקר הדין זה אחד לכל אנשי הבית, מהדרין זה אחד לכל אחד מאנשי הבית, מהדרין מן המהדרין זה גדול הבית, מויסי ואוילך בכל יום ויום כנגד היועצים, או משום מעלין בקוידש. שיטת הרמו, הרמו סובר שמהדרין מן המהדרין, הכוונה שכל אחד ואחד מאנשי הבית מויסיף ואוילך. השולחנו הוא חולק על הרמו. השולחנו הוא אומר שלא יהיה מצב כזה שכל אחד ואחד מאנשי הבית מויסיף ואוילך, כי אם כך מבאר רבי הלוכה, אז לא יהיה ניכר הנס. לא יהיה ניכר הנס, כיוון שיחשבו שמשהו מויסיף ואוילך זה משום ש... כך הם נפשות אנשי ביתו, ולא יהיה ניכר שמשום ריבוי הנס הוא מויסי ואוילך. אז לכן, רק אחד ידליק בשביל כל אנשי הבית, והוא יהיה מויסי ואוילך. מה באמת הרמו עושה עם הטענה של הביור הלוכה? עם הטענה של השולחון נורך? הרי אם אנחנו נעשה מויסי ואוילך עבור כל אחד ואחד מאנשי הבית, אז הנס לא יהיה ניכר. אז מובא כאן בהערה בשם הגוין, שהגוין ביאר, שמה שצריך להיות מויסי ואוילך לפי שיטס הרמו, זה לא משום כנגד יום עם היועצים, זה לא כדי שיהיה ניכר הנס, אלא משום מעלין בקוידש. אם זה משום מעלין בקוידש, אז צריך להיות שיהיה מעלין בקוידש כלפי כל אחד ואחד מאנשי ביתו. יש כאן נידון במשנה ברורה, מה הדין? אדם שיש לו 9 נרות בלבד. אז מה יעשה? ביום הראשון ידליק אחד, ביום השני 2, כדי לכל הפחות ביום השני להרוויח את הדין של הידור להדליק 2 נרות. אדם שיש לו 10 נרות, מה יעשה? ביום הראשון 1, ביום השני 2, ויש לו עוד נר מיותר. האם ביום השלישי ידליק 2 נרות, או שביום השלישי ידליק רק נר אחד? הביור הלוכה אומר שביום השלישי ידליק נר אחד בלבד, לא 2 נרות, כי אין שום עניין שביום השני הוא ידליק 2 נרות. זה בלי קשר, זה בלי שום קשר, אבל יש דעה שחולקת, והדעה הזאת סוברת שביום השלישי ידליק 2, ושוב, זה תלוי בשתי התירוצים בגמורה. לפי התירוץ בגמורה שלכן אנחנו מוסיפים כל יום, כדי להמחיש את הנס, כנגד יום עם היועצים, כדי להראות שהנס היה יותר גדול, אז לכן, כדי להראות שהנס היה יותר גדול, ביום השלישי הוא ידליק 2, אז הוא לא מראה שהנס יותר גדול. אבל אם זה משום מעלין בקוידש, אז יש עניין לא לרדת. לא לרדת, אז גם כאשר הוא נשאר על 2, הוא לא ירד ביום השלישי. אז לכן יש עניין ביום השלישי להדליק 2 נרות. עוד יש כאן נידון בביור הלוכה, במשנה ברורה, מה הדין אדם שיש לו אפשרות להיות מויסי ואוילך, אבל רק מנר שעבה. או להדליק כל יום ויום נר אחד, ואז הוא יוכל להדליק משמן זית. מה להעדיף? אז אומר המשנה ברורה שעדיף להיות מויסי ואוילך, ולהדליק מנרות של שעבה, ולהוסיף כל יום, מאשר להדליק משמן זית, ולהדליק נר אחד בכל יום. אבל כתוב כאן בשער הציון שבלילה הראשונה יראה על כל פונים להדליק בשמן זית, והוא לא צריך לדאוג מה שיהיה מחר. כך כתוב כאן בשער הציון, ואני אקרא עכשיו את הסעיף בפנים. אומר השולחן ערוך, כמה נרות מדליק? בלילה הראשון מדליק אחד. מכאן ואילך מוסיף והולך. בכל יום הוא מוסיף והולך אחד בכל לילה, עד שבלילה האחרון יהיו 8 נרות. אפילו אם רבים בני הבית לא ידליקו יותר, למה? כי אם ידליקו יותר אז לא יהיה ניכר הנס, לא יהיה ניכר כנגד היום עם היועצים. אומר הרמו, ויש אומרים דכל אחד מבני הבית ידליק, וכן המנהג פשוט שכל אחד מבני הבית ידליק, ויזהרו ליתן כל אחד ואחד נרותיו במקום מיוחד, כדי שיהיה הקר כמה נרות מדליקים. אז כל אחד ואחד ידליק במקום מיוחד, כדי שלא יתערבב. זה כנראה תשובה על מה שהשולחן ערוך אמר. מה שהשולחן ערוך אמר, שאם ידליקו כל אחד ואחד לא יהיה הקר, אז זה הרמו אומר, שכל אחד ידליק בפינה משלו, וכך אנחנו יודעים. זה של ראובן, זה של שמעון, זה של לוי. כל אחד ואחד לכשעצמו, ואז יהיה גם הקר כנגד היום עם היועצים.